<coughs> שלום, שלום. הרי <ערי> אומר ש... אמר שהוא רוצה, רוצה לשמוע על הנסירה, אז אני אגיד שתי דברים. רציתי להגיד בקצרה, עד כמה שאפשר, את השתלשלות הסיפור, איך הגענו למה הקשר, יש ראש השנה, כולם מכירים את המצוות ואת ההלכות, ואת הסיפור הזה זה סוג של מדרש רחוק. ושנית אולי להסביר את העניין לפי איזושהי ספקולציה שלי. אז אני חושב שהסיפור ככה היסטורית, כן? הסיפור מתחיל מקושייה. הקושייה היא כזאת קושייה מהסוג של מקור המייקרסובה ולבסוף מייקרסובה. כן? יש לנו תהליך כזה, אנחנו יודעים על זה כי כבר הדפסנו את הלוחות, וכתוב שביום אחד יהיה ראש השנה, יום הדין. ועוד עשרה ימים יש יום של כיפורים, מחפרים על העבירות, ועוד כמה ימים אחרי זה יש יום סוכות, ושבוע אחרי זה יש שמיני עצרת, שמחת תורה, אז זה נראה שעובדים עלינו, כן? אם אתה כועס, אז מה אתה כבר מתכנן את החתונה? ואם אתה לא כועס, אז למה אתה... על מי אתה עובד, כן? שאלה פשוטה, יש אפילו מדרש שעוסק בזה, שאומר כי עמך הסליחה למען תיברה, מופקדת הייתה עמך הסליחה מראש השנה? כביכול הסליחה היא נסתרת בראש השנה, למען תברא, השם רוצה שנפחד קצת, אז הוא לא, לא סולח עד יום הכיפורים, בשביל שאתה יודע, כמו שאמרו, ש... שידממו קצת, כן. אז זה משהו מוזר. אז אני חושב, הזוהר בפרשת פנחס, דף ר"י ד', ש... שאל את השאלה הזאת, לא, לא כתוב את השאלה, אבל אני חושב שזו השאלה שהוא, שהוא קשה לו. וזה סיפור שרבי, לא זוכר, בחייה, שאל מרבי אלעזר, מה הפשט בסדר הימים, סדר היומים האלה, מעיר השנה ועד שפני עצרת, מה הפשט? והוא ניסה לדחות אותו, אומר, מה, אתה? לא, הרי למדנו את כל העניינים, כבר כתוב בפרשת אמור, בזוהר, כל הסודות. אז הוא אומר, לא, אני שמעתי מרבי שמעון שיש עוד עניין, שעוד לא, אני עוד לא יודע. אז הוא ביקש ממנו שיגיד לו, ואז הוא אומר לו את הדרוש המאוד מפורסם, הוא מפורסם בגלל שהארי פרסם אותו, כן? שאומר שיש סדר ייחוד, שתמיד הולך ככה שמאלות אחת לראשי, מתחיל מהשמאל ומגיע לימין ואז יש ייחוד, אז זה סדר הימים, אוקיי? בזוהר בפרשת הצווה, מה אנחנו יודעים מהתירוץ הראשון, כאילו מהנקודה הזאת, זה בעצם הנקודה הסופית, כי הזוהר נכתב על סדר התורה, אז זה המסקנה הסופית, אבל זה לא באמת תשובה לפי הכתוב. כי בסך הכל הוא אומר, אוקיי, יש איזשהו תהליך, יש סיפור שלם שככה עובד, כן? בעצם שואל שאלה, מה, מה חשבנו ומה מה הגענו בסוף, ואז הוא אומר, כן, אתה יודע, ככה זה סדר האיחוד, זה על קבלה, כן? זה בעצם התשובה. זה לא תשובה, זה רק מראה מקום. תטעיין בעולמות העליונים, איך האיחוד עובד, ותדע שזה עובד ככה. אוקיי, למה זה עובד ככה? מה עובד? אז בזו התוצאה ויש מדרש גם של איזשהו מישהו במדבר שהוא התבודד והגיע להשגה מאוד גדולה שהוא אמר שכתוב אי שם השם מבורך והוא אמר שהפסוק הזה מדבר על, על חודש תשרי מבורך זה מ"ב רך מ"ב זה מידת הדין השם מ"ב של למעשה בראשית שנברא במידת הדין וזה העניין של ראש השנה ובהמשך זה נעשה רך רך זה ההפך מקשה כן מידת רחמים וזה, וזה שמיני עצרת אז זה, זה כבר איזושהי uh, הסברה, כן, שכביכול, אז זה מתחיל מהדין בגלל שבאמת אותו דין, אותו uh, קושי או אותו מ"ב שעובר את העולם, הוא בעצמו מתרחך במשך, uh, במשך הזמן. ואם עושים סוג של גזירה שווה בזוהר, אז בעצם הערים מקשה את זה בתור, uh, בתור סתירה. אבל uh, אני חושב שזה יותר גזירה שווה, אני לא חושב שהסתירה כל כך קשה, אבל uh, יש איזשהו הקמטה שאני לא נכנס לזה, אבל בספרי הדצנותא, אז uh, כתוב אותו, אותו סוג של סברה, כן, אז uh, הוא שעוסק ביצירת הזכר והנקבה, הזון, התפרת והמלכות, ואומר איזשהו כלל שהדינים של, של הזכר ש, uh, מתחילים קשה ומסתיימים רך, והנקבה להפך, כן, זה סתירה, פה, פה כתוב הפוך, בסדר, לא משנה. הסתירות, אבל אותו, אותו סוג של דבר שהדין מתחיל מקושי ונגמר ברך וזה איכשהו קשור לתהליך יצירת התפארת והמלכות שמדובר שם. וככה זה אותו עניין, זה בדירה רבה, יש, יש על זה הסבר שמצטט את הספר דצנותא ונותן הסבר ואומר שבגלל הדבר הזה שיש סוגים, סוגים של דין שמתחילים קשה ונהיים רך ויש סוגים אחרים הפוך, אחד זה הזכר ואחד זה הנקבה לא משנה מי זה מה, ולכן אם זה היה כולה, שניהם ביחד, אז זה היה רק דין, כן? אם יש אחד שבהתחלה כועס והשני בסוף כועס, אז אם יהיו ביחד אז זה היה רק דין, זה הפשט של מה שכתוב שם. אז צריך להפריד אותם ולחבר אותם שוב, שזה פחות או יותר הסיפור שאנחנו מכירים בתור סיפור הנסירה, שנובע מבראשית פרק ב'. אז עד כאן, ככה הארי, אני חושב, עשה את הגזירה השווה הזאת, הוא כותב את זה בפירוש כמעט. והסיק שהסיפור של ראש השנה שמתחיל עם דין ומסתיים עם, עם חסד, עם רחמים, עם ייחוד. <פורפור> אני אציין. <אף> בדרוש הראשון צריך לציין. בשאר הכוונות בהתחלה. <אף> הוא מציין את שתי המאמרים בתצווה, ובה, את שלושתם בעצם. <אף> הוא מציין את הכל. <אף> הוא, רוא, הוא לא אומר שהוא ככה הסיק את המסקנה, אבל ככה אני חושב שכתוב. <אף> אריזה רק מוסיף נקודה אחת, שבכל המקומות האלה לא כתוב שום דבר על ראש השנה, כן? בפרשת הצבא מדבר על ראש השנה, ואריזה על אמר שאם ככה אז הוא עושה את הגזרה השווה הזאת. <אף> מה שהארי מוסיף זה, זה שזה דבר שלא כתוב, אני, אם מישהו יודע מקור לזה באיזשהו uh, מקובל קדמון או משהו שיגיד לי, אבל אני לא מצאתי לזה מקור, אבל ארי נותן uh, יסוד נוסף שהוא יסוד נכון, uh, גם לפי הפשט, אבל uh, לא כתוב בסגנון הזה אני חושב לפני הארי. שזה שכל מה שהחגים מציינים, כמו, ב כן, ב בפסח יציאת מצרים ובפורים הסיפור של המן וכולי, הוא באיזשהו מובן חוזר על עצמו כל שנה, ולכן הסיפור הזה, למרות שלכאורה הוא סיפור ששייך למעשה בראשית, של יצירת התפארת והמלכות, אז הוא חוזר על עצמו כל, כל שנה, ולכן בעצם יש לנו את הסיפור הזה כל שנה של הגבורה, שנובע, שנובע מהדבר הזה, וה והדין שנובע מההמתקה ששייך אה, לאיחוד וכל המהלך הזה, כן? אני חושב שיש איזושהי סברה בעניין הזה של הדין ש, שנחלש, סברה אנושית, כן? אני חושב שגם אפשר להבין, זה, זה לא עיקר העניין, אבל אפשר להבין את זה בצורה פשוטה, כן? יש, יש, אם אה, מישהו כועס, אז יש שתי דרכים להתמודד, כן? זה אחד מכונה פה דחורה ואחד נוקבה, אבל אה, אני לא יודע אם זה כל כך מתאים לפסיכולוגיה, אבל יכול להיות שאיכשהו כן. יש אנשים שמתחילים מתחילים לכעוס, ואז הם כועסים וכועסים וכועסים, ואז נגמר להם האנרגיה, כבר אין גז, אז הוא כבר מתפייס, פשוט הוא גמר לכעוס. צריך לתת לו לכעוס עד כמה שהוא צריך, ושיגמר. זה נקרא הדינים שמתחילים קשה, זה מכונה פה דינים דינוק ונגמרים. פשוט בסדר, הוא הוציא את כל מה שהיה לו. ויש מישהו אחר שהפוך, כל, כל כמה שהוא uh, נכנס לזה, זה בעצם משהו שמיוחס פה לזכר, כי הוא יוצא רציני, כן? הרי יש פה סיבה לכעס כביכול, אז כמה שהוא חושב על זה, אז הוא נהיה יותר כועס, אז הפוך, אז צריך להניא אותו, צריך uh, להסיח דעתו למשהו אחר וכולי. אז זה, זה סתם בשביל הפשט, אני חושב, של מה שכתוב, יש על זה מקורות מדרשיים גם לספרות האלה. בכל מקרה אריזרו הוסיף את הנקודה הזאת שהראש השנה הוא חזרה לסיפור הזה של אדם הראשון, כן, שנובע מהגמרה של זיכרון ליום ראשון, ולכן יצא לו שזה בעצם ההסבר שצריך לעסוק בו בראש השנה, ומזה יצא לו גם משהו נפלא, שאריזרו כותב את זה בפירוש, הדרוש הזה גם, עוד פעם אני עושה את זה קצת יותר מפורש ממה שהוא עושה את זה, זה כתוב מפורש, בפירוש, שראש השנה אנחנו יודעים עיקר עניינו זה השופר, שזה הזיכרון, כן, זיכרון, זיכרון תרועה, הזיכרון, השופר, כן, במה בשופר, הזיכרון נעשה על ידי השופר. ועכשיו משהו מעניין, הרמב״ם, שהוא לא לכאורה הולך בדרך של הארי, אבל הרמב״ם הוסיף לנו ציור מאוד אה, מוחשי למושג זיכרון. דיברו על זה כבר קודם, אבל אני חושב, פתאום אני חושב שזה מה שקורה. רמב״ם, שלא כדרכו שהוא אה, מחליש, מקליש את הסיפורים, כן, יש תמיד מדרשים שיש להם סיפור מאוד עבה וכזה, מיתולוגי אפשר להגיד והרמב״ם עושה מזה סברה משהו מאוד uh, מהודק משהו מאוד uh, הגדרתי כזה שכלי ופה באיזשהו אופן מאוד, מאוד מוזר לא, לכאורה לא מתאים לדרכו ולכאורה אין לזה מקור בכלל במקורות הקודמים הפך את השופר שזה בעצם הזיכרון, הרמב״ם לא שכח שסופה זה זיכרון, זה כן, הוא הפך את זה לאיזשהו סיפור שלם, כן, יש לו סיפור שלם של מישהו שנרדם, שיש לו אבלי הזמן, אבל הוא נרדם, הוא ישן, והוא צריך להתעורר, אז יש שעון מעורר, שמעוררים אותו, כן, יש משהו, איזשהו סיפור, אה, סיפור שלם, שהרמב״ם ככה קרא, ומתוך הקריאה הזאת יצא לו שהשופר הוא משהו שמעורר בני אדם לתשובה, דיברתי על זה שנה שעברה, שהדימוי הזה של עוררות מהשינה הוא בעצם דימוי שכלי, כן? שהרמב"ם מבין שזה דימוי מאוד רווח בספרים מהסגרון הזה, שמישהו שאין לו שכל, שאין לו, הוא נקרא ישן, כן? זה כביכול אתה חי, אבל אתה לא חי, אתה... בגלל שחסר לך מויכים, כן? בשפה של הארי. והשופר הוא לא התעוררות לא רגשית, כן? הוא התעוררות שכלית. לעורר לא אותך לאמת, כמו שהוא כותב. אמת זה מעלת השכל. בכל מקרה זה, זה היה הדימוי שהרמב״ם חידש פה, הוא הוסיף, יכול להיות שהיה לו איזשהו מקור שאנחנו לא מכירים, אבל זה משהו מאוד מעניין. ועכשיו כמובן שאצל הרמב״ם, כפי שדיברו, זה, זה מופנה לאדם, ולמה זה מופנה לאדם כפי שגם דיברו פה? שהרמב״ם אומר את הדבר הפשוט שהאל, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מתקרב אלינו, אנחנו מתקרבים אליו, וזה מה שמכונה שהוא מתקרב אלינו, כן, בהיותו קרוב, הכוונה שאנחנו מתקרבים, ומה אנחנו מתקרבים זה עוד שאלה, אבל זה תמיד מהצד שלנו. וזה הגישה של הרמב״ם, וכולם מודים בזה שמצד האמץ זה ככה, אבל המקובלים אף פעם לא אוהבים את הדיבור מהצד הזה, כי הם חושבים שזה מיותר, זה לא מעניין, נראה עוד, עוד רגע למה זה כל כך גרוע. וצריך כן לדבר, כביכול השינויים קורים מצד, מצד הקדוש ברוך הוא, כי אחרת זה נהיה סובייקטיבי, ואז סובייקטיבי זה הדבר הכי נורא, כן? זה הגיהנום. ולכן צריך כן לדבר על זה. כביכול, כביכול, למרות שזה רק מה שזה לא יהיה, אבל כביכול שהאל מתקרב אלינו, ולכן פתאום הארי אומר, יש לי ממש פסוק שכותב, שחז"ל, כן, הרמב״ם, שמפרש ככה את הזיכרון, שהדבר שה, הישן מתעורר, וכמובן אצלי הדבר הישן זה לא האדם אלא האל, כן, אז הארי מפרש שהשופר מעורר את השם, מעורר אותו משנתו, כן. וזה באמת מפורש באותו זוהר, בעדרה רבה כתוב, מה זה ויפה לו שם תרדמה על האדם, מי, מי זה הנרדם פה, אותו שכתוב עליו, אורן למה תשען השם. אז, אז עד כאן המהלך של איך הארי הגיע לפירוש הזה, ועם הנקודה הזאת של השופר זה ממש כמעט מפורש, שזה הכוונה, כלומר מוסיפים פה איזושהי נקודה, כן? נוסף פה נקודה מעניינת, שבגלל שכל התהליך הזה, כפי שאנחנו לומדים מפרשת בראשית, הוא עובד על ידי הסיפור הזה שהאדם החלק הזכר נרדם ועל ידי זה אפשר לחתוך ממנו את החווה, את הצלע ועל ידי זה להפוך אותה ולהביא אותה עצלו אז לכן כביכול הצד הבעיה, הצד ההפרדה מכונה פה שינה, הוא המצב של שינה וצריך לעורר אותו וככה מתחילים לחזור פנים מפנים. זה, זה הנקודה שהוא מוסיף בנקודה של השופר שהוא מאוד יפה אני חושב, כן? עכשיו אנחנו יכולים להבין שיש פה איזושהי בעיה מאוד בסיסית שלא ענו עליו, שהוא בעצם אותו בעיה שהתחלנו בו כן הבעיה היא, הבעיה מאוד ישנה, כן אליהו הנביא כבר צחק עליו, צחק את זה על נביאי הבעל, הוא אמר שאליו הם צריכים לצעוק יותר בתפילה כי, כי, אלוהים הוא, כי אלוהים הוא וכי שיח וכי שיג לו וכי דרך לו אולי ישן הוא ויקץ אז אנשים שצועקים יותר מדי בתפילה צריך לצחוק, לצחוק עליהם שהם כמו נביאי הבעל שחושבים שהשם ישן וצריך לעורר אותו, כן, זה מה שכתוב והרי אם נביאי הבעל היו חכמולוגים כמו, כמו שיש אצלנו, היו צריכים לענות לו שאתה בתהילים שלך, גם כתוב, הוא ראה למה תשען השם, כן? והיה כבר סיפור כזה של חכמולוגים כאלה, שיוחנן קיון גדול ביטל את המעוררים, כתוב במשנה פעמיים, שהוא ביטל את המעוררים, שהיו אומרים כנראה כל בוקר בבית מקדש, כביכול מעוררים את השם, ככה מפרשים המודרניים. בוקר טוב, כן? אז היו אומרים כל בוקר הוא רע למטישן השם, ויוחנן כהן גדול אמר שזה לא נכון, למה? כי אין שינה לפניו, ככה הגמרא מסבירה, כי אין שינה לפניו, כי הרי כתוב בפסוק אחר, הנה לא ינום ולא ישן שמו ישראל, כן? אז הוא לא אמר את הטיעון הרמב"מיסטי שהשם לא ישן, הוא אמר את הטיעון ה... יכול להיות שזה הכוונה, כן? אבל הוא אמר משהו הרבה יותר, יותר פשוט, שהשם לא ישן כי הוא תמיד, הוא תמיד ער, כן? אין לו שינה, אין, אין, אין לו את הצד הגרוע של השינה, אבל כן יש לו את העירות, כן? הרמב״ם היה אומר שגם ערות אין לו אז, אז זה מה ש... אז זה הבעיה, כן? והבעיה הזאת היא בעצם אותו בעיה אה, בסוף של, אה, של כל השתנות, כן? זה, זה הבעיה, זה השורש של אותו בעיה כפי שהרמב״ם מסביר שהסיבה או אולי המדרגה יותר גבוהה של העניין של הגשמה זה שהשם לא משתנה ולכן כן, יש קושי על כל מושג התפילה, אבל בעיקר הנקודה שאנחנו התחלנו בה, כן, ואם, אם הוא רוצה לעשות דין, כן? אם הוא רצה את העולם במידת הדין, אז למה הוא לא עשה את זה, ואם הוא לא היה יכול, אז היה צריך לדעת לפני זה, זה, זה מאוד לא, לא לעניין שהוא לא ידע לפני זה, כן, והתשובה היא ככה, התשובה היא, היא ידועה ופשוטה, התשובה היא שכתוב, בזה, זה גם מדרש מפורש, כתוב, זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, מה שאין הפה יכול לשמוע ואין האוזן, אין הפה יכול לדבר ואין האוזן יכולה לשמוע שהכוונה בזה שהאוזן שלנו, כלומר לא רק האוזן הגשמי שלנו, גם האוזן הפנימי שלנו, כלומר הבינה, ההבנה שלנו, לא יכולה להבין בעצם שום דבר. כן? לא יכולה להבין שום דבר. רע, למה? כי הדברים כפי שהם, כל הדברים כמעט, או לפחות הדברים שהם, שראוי לקרוא להם שם ההבנה, כן? דברים אה, מאוחדים, דברים מושגים, או צורות, או דברים כאלה, הם מאוחדים, הם, הם לא בזמן. וההבנה שלנו היא תמיד אה, בסוג של שאר קלוות תיאריה, כן? אנחנו קודם מבינים, לא מבינים, ואחר כך מבינים, ושואלים שאלה, ודנים על צד אחד, ואחר כך על צד אחר, והדברים אה, עצמם הם, הם לא בזמן כזה, הם לא, הם לא קצת ככה וקצת ככה, הם לגמרי ככה וככה, כן? אה, זה פחות יותר הנקודה. ולכן אנחנו אומרים שהשם משו... אחת דיבר אלוהים, שתיים זו שמענו, כן? השם יכול לדבר, זכור ושמור, שזה סוג של סתירה, כן? זכור זה לעשות ושמור זה לא לעשות, שזה הפוך, וזה שתי צדדים. אנחנו, כשאנחנו מבינים, אנחנו צריכים לפרט שתי צדדים, שתי דינים, שני דינים, שני דברים בכל דבר, אבל כפי שהם לעצמם, כפי שהשם עצמו מדבר, זה פשוט שזה לא ככה, זה בת אחת, וההבחנה בזמן קורה, קורה אצלנו, קורה בהבנה שלנו, כן? ולא רק בהבנה שלנו, אפשר להגיד בעצם בריאת העולם שלנו, כן? אנחנו, יש לנו סיפור ש שהעולם נברא בשישה ימים, שכבר רש"י וכבר המדרש, כן? זה לא משהו חדש, שמו לב שזה לא לעניין, השם יכול לברוא את העולם ברגע אחד, והוא באמת ברא את העולם ברגע אחד, כן? כלומר, מצידו, עד כמה שאפשר להגיד השם ברא את העולם הזה ברגע אחד וגם לא ברגע, כן? כי רגע זה גם איזו חתיכה של זמן. פשוט באיזשהו מעשה בלי קשר לזמן. וזה שאנחנו צריכים לספר איך הוא ברא קודם כל ביום ראשון ואחר כך ביום שני וכולי זה כי אנחנו נבין הרי איך, איך נספר לעצמנו שהשם ברא את האדם על הארץ כשעוד אין ארץ ופתאום יש את הכל אז אנחנו מספרים סיפור אז כן, okay, קודם כל הוא עשה את היבשה ואת הים וכולי ואז יש מקום לשים בני אדם וכולי וכולי זה פשוט uh, התפרטות אבל היא התפרטות לא רק בסובייקטיבי כן התפרטות כנאמר זה עצמו בריאת העולם כן השם קשור, קשור לעצמו הוא הכל, כל הדברים בבת אחת או שום דבר ובריאת העולם זה היצירה של כל מיני דברים נבדלים כמו שיודע כל מי שקורא את פרשת פרשית שעיקרו הוא הבדלה בין כל מיני דברים שהם לא מובדלים להיות להיות זה להיות מובדל להיות אצלנו כן, ולכן התשובה היא בעצם השאלה, וזה זה אני, זה אני חושב פשט הפשוט בזוהר בפנחס שהתחלנו בו, שהוא לא עונה שום תשובה, אבל הוא, הוא בעצם עונה את זה, כן, אם אתה שואל מקובל, אז השם כועס עליי או, או מרחם עליי, התשובה היא ככה, במידת הדין הוא כועס, ובמידת הרחמים הוא לא כועס, או במי, בשפה של זמן זה ככה, בראש השנה הוא כועס, מה שזה לא כועס, כן, מידת הדין, okay. וביום וב, כיפור הוא לא כועס, ובשמחתו הוא ממש ממש שמח, אז מה התשובה, הוא כועס או שמח? לא, זה בדיוק התשובה. זה רק הבעיה שלך, שאתה חי בזמן, אז אתה עושה יום אחד את זה ומחר את זה, אבל השם שהוא לא חי בזמן, אז הבעיה לא מתחילה, וזה דבר שלא אני לא המצאתי, זה דברים פשוטים, זה כתוב במשפט הגמרא, כן? וכולם נזכרים בסקירה אחת, כן, מצידנו יש איזשהו תור כזה גדול, ויש אפילו כל מיני אגדות, כן? מי נכנס תחילה לדין, ישראל, אומות העולם, צריך להתפלל מוסף עם הציבור, לפני הציבור, להיכנס לדין, וזה הכל מצד הדין, מצ, מצד הבריאה, מצד הבורא, זה, כל הדברים הם, הם לא ככה. יש ועוד של רביסטוס אלנטה, שהדרת הקשה לו איזושהי סתירה בגמרא, שכתוב שלא מונים רק ראשי שנה שמתחילים מהלילה, ולכאורה ראש השנה לא מתחיל בלילה, מכל מיני סיבות, אז איך יכול להיות ש... כן, ויש אפילו חלמות שמישהו חלם בלילה בראש השנה במסכת ברכות, ואיך יכול להיות, הרי הדין הוא בבוקר, אז רביסטוס אלנטה אמרה ש... שזה בשמיים אין את כל הבעיות האלה, לא, לא מחכים שם לזמן תפילה שלנו באמת, רק בשבילנו. אז, אז זה, זה בעצם התשובה, ואני חושב שזה בעצמו חלק, לא לגמרי, אבל חלק ממה שכתוב, הזכרנו את ההדרה הרבה שאומר שאם הכל היה מאוחד, אז העולם לא היה יכול לסבול, כן? ועכשיו יש לנו פירוש הרבה יותר טוב. רצה לברות העולם במידת הדין וראה שאין העולם מתקיים, כן? זה לא שהוא היה הורס את העולם בגלל שהוא היה כל כך כעס. העולם כפשוטו לא היה מתקיים במידת הדין. הכוונה היא עכשיו במידת הכל ביחד, בלי ההפרד, כל ההפרדה וכל התהליך, בגלל שהעולם הוא עולם שיש לו הרבה ימים ומקומות וימים ובני אדם וכולי. עכשיו אנחנו יכולים גם להסביר עוד נקודה שזה אמרנו שבאופן ספציפי הסיפור הזה של הלישון ולהתעורר, כן? אז, אז ככה, אז, קודם כל באופן פשוט זה, אין, אין, אין בו בכלל בעיה, כן? כתוב אוראללה מתישן, זה אמת לאמיתו, וגם כתוב הנה לא ירום ולא יושן, וזה גם אמת לאמיתו, זה תלוי אם אתה מסתכל מלמטו, אתה מסתכל מלמעלה, וזה כתוב בעדרה רבה, כן? שבעתיקה זה לא ינום, ובזרם פין כן ינום. ו... אבל מה, מה בעצם הכוונה, על מה כן, מה, מה הבחינה, כן? אנחנו כן צריכים להסביר מה הבחינה, אני אומר שאין סתירה, אבל כן צריך, אנחנו עכשיו כן מפרטים את זה ואומרים את, ה, את הסיבה ולמה צריך את כל התהליך הזה, כי אחרת זה לא היה עובד, כן? אז שמים לב שיש פה משהו אה, מאוד מעניין, כן? הרי הסיפור של האדם הראשון, זה השם אומר שלא טוב להיות אדם לבדו, כן? לא טוב לו עכשיו, כי צריך את האישה, ומצד שני, גם לא טוב לו הוא לא היה מסכים כביכול של לחתוך את הצלע, כן? הוא צריך להרדים אותו, שזה סוג של חומר אדמה, כמו ניתוח, שלא יכאב לו, או שכביכול לרמות אותו, כן? אם הוא היה שואל אותו, אתה רוצה לחתוך חלק ממך ותהיה לך אישה? כנראה שהוא היה נלו, כן? אחרת הסיפור לא עובד. כנראה שהוא לא היה רוצה. אבל אנחנו אומרים שהוא כן רוצה, ואנחנו כביכול השם רימה אותו והרדימו אותו, ואז ככה הוא יכול לעשות לו את הניתוח הזה ולוצאת לו את האישה, ואז הוא מסכים, כן? לזאת יקרה אישה זה ההסכמה שלא למפרע. כן, עשית טוב. למרות שלא הייתי מסכים מההתחלה, עשית טוב ואני... לזאת יקרה אישה. זה טוב. וזה... אפשר כבר להבין בפשט של הסיפור, שזה שתי הדברים בבת אחת, כן? מישהו יכול, אני לא, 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 לא יודע מה הפשט יכול ברמה החומרית של הסיפור הזה, אבל מאוד פשוט שכל שה... ה... הסיפור הארוך הזה הוא קורה בבת אחת, כן? בסך הכל כתוב פה משהו אחד, שבן אדם רוצה להיות לבד וגם רוצה אישה. והפתרון כביכול זה שהאישה שלו זה כשהוא נרדם. כן? זה, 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 זה בסך הכל שתי צדדים בבת אחת, שיכול להיות שבאמת בכל אדם עדיין מתקיימים שתי הדברים האלה, שהוא כן רוצה ולא, ולא רוצה, זה לוקח ממנו קצת וגם הוא לא יכול לשרוד, זה עזק נגדו, אז, אז זה פשוט כתוב, כביכול זה קורה כשהוא ישן. ומה הכוונה כשהוא ישן? כשהוא ישן פה, וגם אצל בן אדם זה ככה, אבל הרבה יותר זה, זה הנמשל, אני חושב, בפסוקים, וזה גם, זה כתוב בכל מפרשי הפשט, הנמשל הזה, כמעט, חסר להם משהו. השינה, הכוונה, לא, לא קשור למציאות, לא קשור לדברים מחוצה לו, כן? כמו שבן אדם ישן, בן אדם לא מת כשהוא ישן, כן? למרות שכתוב שזה אחד בשישים במיטה, זה יותר מיטה כלפי אשתו מאשר כלפיו, כן? אין לך שום בעיה מצד עצמך כשאתה ישן, ויכול להיות שמבחינת מה שאתה בעצמך באמת כלומר הנשמה יכול להיות שהיא עולה למעלה ובכלל לא עושה חיים טובים שם בגן עדן אני יודע איפה שהנשמה פורחת זה רק בעיה בשביל הקשר לאחרים בשביל, בשביל העולם כן אז השינה וככה כתוב בכל המפורשים כשכתוב הוא רע למה תישן הכוונה היא למה אתה לא משגיח כן אז השינה מייצגת בדיוק את זה שהאל כביכול קל כב, וחומר מבן אדם הוא לא קשור לשמ... לכל הדברים האלה, כן? הוא, אה, כמו שדיברנו, הוא אחד, ו... ולכן לא שייך לכל הדברים הנפרדים, ולכל העולם. וזה נקרא שהוא ישן, כן? וזו הטענה של לומן, שה... שהאל הוא, הוא ישן, הוא... הוא לא צריך אותנו, ואנחנו לא צריכים אותו, ואנחנו ולא... כן צריכים אותו, אבל הוא לא צריך אותנו, ולכן אה, לא רלוונטי לדבר על כל מה שאנחנו קוראים לו לא השגחה, כן? ומה שאנחנו צריכים להבין, כן, וזה נקרא להזכיר לו, כן, הזכירו לפניו, המזכירים את השם, שזה אותו דבר כמו לעורר אותו, כן, זה סך הכל סיפור יותר מוחשי, אבל לעורר אותו, זה בסך הכל, זה לא שהוא עד עכשיו לא זכר, ועכשיו הוא כן זכר, זה שיש לו את הנקודה הזאת שהוא שוכח, כן, זה כתוב בכל, בדרושי חב"ד, כתוב שזיכרונות, שצריך להזכיר את השם שיש עולם, כן, כי הוא יכול לשכוח בגלל שהוא אלוהים, אז צריך להזכיר לו שהוא ברא, ברא, את, ברא את העולם. כן? אבל, אבל זה לא כי הוא שוכח ואתמול ואת, שכח והיום אנחנו זוכרים אלא שזה שתי הדברים קורים בבת אחת כן? הוא ישן והוא ער באותו זמן באותו, לא באותו זמן אפילו באותו נקודה כי, כי הרי זה שהוא בורא את העולם הוא לא מתחלן בזה כן? הוא לא נהיה חול אלא זה חלק מלהיות אלוהים גם לברוא העולם. צריך להסביר את זה איך זה יכול להיות, אבל בשבילנו צריך להסביר את זה. אבל בשבילו זה ודאי, ובשביל האמונה שלנו זה גם ודאי לא צריך להסביר, שזה לא, רק שזה, זה לא אלים, כן? אחד שנמצא לעצמו ואחד שישן ואחד שער. זה אותו אל שהוא גם ישן וגם ער, וכשאנחנו אומרים שהוא ישן ואנחנו מוררים אותו, אנחנו בסך הכל אומרים ש... שע, שע, שע. ששמנו לב ל... שמנו לב לריחוק שלו, וגם אנחנו שמנו לב לזה שמתי שהוא ישן, הוא ישן, הוא עדיין לא ישן, כן? ולכן בזיכרונות כתוב במפורש, כן? שמתי לב שזה מאוד מעניין, כתוב השם זוכר, כן? זיכרונות שזה שהוא, זה הדין, כן? זה שהוא נזכר בעולם, הוא נזכר בכל מעשי העולם. Uh, בראש השנה, ולא כתוב שהוא נזכר, כתוב ככה למה אתה זוכר את כל ה... וכולי, כי אין שכחה לפני כיסא כבודך, אז אתה לא זוכר, אתה פשוט לא שכחת אף פעם, כן? אבל זה לפני כיסא כבודך, אצלנו הוא שוכח לפעמים, כלומר יש כל מיני דברים נפרדים ודברים שונים, אבל מבחינתו הוא לא שוכח, וזה באמת התשובה לשאלה שהצגתי מפי החכמולוגים לעליון הנביא, כן? התשובה היא ש... אם נביאי הבעל חושבים שהאל הוא, הוא הולך לשירותים או שהוא הולך לישון אז צריך לעורר אותו וזה מה שהם עושים וזה לא, שטויות אבל מי שהאל שלו לא, לא הולך לשירותים זה רק הוא הלך לשירותים אז בוודאי שהוא צריך להזכיר את האל ולעורר אותו וזה, וזה השופר אוקיי אני חייב ללכת